היום פתחתי את המגה פיג ויצא לי אשכרה אגדי בסטארדרופ. אתם לא מאמינים. וכל זה בסרטון של היום. יאללה, GG. כן חברים, 77. נקודות כוח. ופה 11. 11. חמוד, חמוד. אני לא מתקבל מוזיק, לא מ-11. אני לא מתקבל 11. יש לי מזל רע בזה, הכל יצא לי נדיר במיוחד חבר. או אפיק. אפיק. היידה, סקין לזאתי. וואלה, מבטיח לך. בוני, אחי, אפיק. מדהים, לא יודע. ג'ילי ספייק. ג'ילי ספייק. עכשיו גם אני פותח את המגה פיג. ספייק חברים. היידה ספייק. מדהים. אדירה ההתחלה, אוקיי. אני קיבלתי רק 7, כי אני לא הייתה ברירה. טוב, שכרגע אני לא כל כך יודע את מי כדאי לי, אבל בינתיים אני אשים את מייזי. תגידו לי בתגובות את מי עדיף לי. אחי, יצא לי עדיין רק נדיר. כן, אין לי מזל גם באלה. אחי, הכל נדיר יצא לי. אל תדאגו חברים, יש לי עוד הרבה פתיחות טובות. חברים, אחי, כבר פתחתי. אפיק נוסף. אוקיי, קיבלתי בונוס. אדיר. יש לי עוד בונוס של 2 חברים. אפיק. אוקיי. מועדון. מה נסגר? למה אני לא יכולה לצאת לי? יאללה, לא יכולה לשתיים. מה יהיה? היום האחרון? סתם, יש לי בבית פס. אחר כך חברים, אני אעשה גם משחק עם ספייק, טוב? יו. בוני סקין. אוקיי חברים. עכשיו נתחיל. סליחה, הזאת. אני לא יודע במה יש יותר מזל. כן, כפי שאתם רואים הוא חסך מלא בבטל פאס. אין לו בלמה מזל. אין לי מזל באלה. אני מספים את זה. פשוט יוצא לי נדיר, אבל תמיד. כן, נדיר זה תמיד יוצא בבטל פאס. לא נדיר במיוחד או נדיר, נכון? כן. פעם אחת מהבטל פאס. מה נסגר היום? יוצא לי את הסופר טיילה ספייק. טוב, אם אני פורש, מה זה החרגול הזה? למה? תשמעו, לא יודע. כולם אומרים, לא, אל תיגע. לא יודע במיוחד. כולם אומרים לי שבבטל פאס זה יותר סיכוי, יוצא לי רק נדיר. מה יצא עכשיו? נדיר. במיוחד. לא, יש רק ככה לג'נדר מתנה בשביל הצופים. איזה אגדי. אני מזכיר לכם, כל יום עולה סרטון. שאנחנו מגיעים ל100,000 תוך 30 יום. הוא עושה געגוע אמיתי. זה האחרון חברים. GG. תשמעו, אני שונא את המשחק הזה. איך פתח את זה בשנייה? זה משחק עם ספייק. טוב חברים. איפה בוני? מה אכפת לי מבוני? לכלב שלו קוראים בוני. ספייק, אין דה ספייק. היידה ספייק. בוא נשדרג אותו קצת. למה לא? יש לי הרבה כסף. אני טריליארדרני. פיניש. לאבא שלי קוראים מלך. אתה בן מלך? טוב רואים, אני חושב נעשה ככה. אני חושב שכדאי שתאשר אותי. סולו יפה כזה. מה זה? במדעים היא אומרת לי בלשון. כל עכשיו באנגלית אומרת לי במדעים. אז אני לא מבין מה היא רוצה. היא רוצה להתחיל איתך אולי. היא רוצה להתחיל עם כולם. וזה אינדגיים. טוב חברים, אני אשמח שתכתבו לי בתגובות מי הדמות האהובה עליכם. הנה הקרב השני. כלום? מת. עכשיו אני אמות, אני מביא לכם ניצחון. הכל בשביל הצופים, לא? גם הקעקוע. כן, אנחנו נלך עם חמוצי. אנחנו נלך איתו. אחלה חמוצי שבעולם. כן, אל תרלו את המלפפון חמוץ, אבל הגדול הזה. יש לו טעם של ספיידרמן. ספיידרמן! אנחנו אשכרה עם חצה ואנחנו רק... אם מגיעים ל1,000 סאבים בסוף החודש, סדר עושה קעקוע. לא אמרנו 100,000.
מה אפשר לעשות בשנתיים? די. לישן. באמת, איזה נוב. נעשה עוד משחק ככה למלון. מה אחי, יצא אגדי אשכרה עכשיו? מה אני רואה? מה? איך זה הגיוני? לפני כמה דקות יצא לי את ספייק. טוב, אז זה הסרטון היום חברים. אני מאוד מקווה שנהנתם. אל תשכחו לתת לייק וסאב. ויאללה ביי. Girl love my bop and I like me too. No roof on my top and my babe see through.